את החדרים שלי, אני כן יכולה רק לעצב. היווי בעצם מה שמאפשרים לי, כשאני ואתה בעצם רוכשים בית, אני לא יודעת מה איתך, אבל אני מקבלת סוג של סרטוט שאין לי מושג. מאוד קשה לדמיין. הרבה אנשים מאוד קשה להם לדמיין איך התוכנית שהם רואים על הנייר תראה במציאות. בדיוק. עכשיו, על אחת כמה וכמה אין לי שום סנטימנטים לסרטוט הזה שאני מקבלת. אני לא מבינה אותו, אני לא מתחברת אליו, אני לא יודעת איך הבית שלי יראה. ואז אני קונה איזה סוג של חתול בשק. מה שהיווי בעצם עושים, בעצם אני רואה את הסרטוט הזה חי. זה אומר שאני נכנסת לתוך הפלטפורמה עם הסרטוט האדריכלי שלי, ואני יכולה ממש גם לשנות את החדרים, גם להגדיל את החדרים, גם לעצב את הכל על בסיס קולקציות שיש בתוך הפלטפורמה, וממש לרכוש את המוצרים בחוץ, כי כל מה שיש שם זה דברים שאפשר לרכוש, ואז אני יכולה להיכנס לבית שאני כבר יודעת מראש איך הוא הולך להיראות. תודה רבה לחדר. באהבה. תקשיבו, זה מדהים, עוד מעט לא יצטרכו אדריכלים ומעצבי בתים.